משלי חיות לילדים, כתב ומספר, אני גולן חלימה. הנמלה וגדוד הנמלים. בערוץ יבש ממים, בעונה באין גשמים, זרם לפתע פלג משלג בהרים. אותה שעה עבר שם גדוד של נמלים, ועל גדות הפלג עמדו הם משתהים. קדימה אחריי, המפקד נתן פקודה, והנמלים כולן שתקו מלבד אחת קטנה. כיצד זה נעבור פה? הזרם מסוכן, ואם נקפוץ למים כבר לא נצא מכאן. המפקד נחר בבוז אל עבר חייליו, ובעיקר לזו שדעתה נשאה עכשיו. אנו גדוד של נמושות או גדוד של נמלים? מה לפחדנות וללבבות האמיצים? אינני פחדנית, ענתה לו הקטנה, צריך לשקול עוד אפשרות כשזו הסכנה. שטויות, ביטל המפקד, אני הוא המחליט, ואם מורה שיתקה גופך, עצרי מלהמשיך. מבחינתי, את יכולה להישאר פה ולמות, והרצון שלא לחצות חושף רק פחדנות. לבד תישארי כשנצלח פה בגאון, סיפור גבורה ניצור, ומורשתך תותיר דרעון. צעד המפקד בעוז, ומאחור הגדוד קפצו כולם למים, נסחפו ואז טבעו. כולן מלים כולן את חייהן קיפדו, מלבד הנמלה שעל רעיונה ויתרו. זה קל להיסחף כעדר של שוטים, אולם בהיסחפות כזו אפשר שגם טובעים. דעה אישית היא חשובה ואין להתבייש להגידה בקול, גם אם אין לה קול דורש. ובאשר לנמלה ששרדה את האסון, היא הלכה על גדות הפלג עד שמצאה גשרון פצפון. את מעבר המים היא צלחה בלי בעיה, ולביתה, כן הנמלים, חזרה בלי אף שריטה. האזנתם לפרק מתוך סדרת משלי החיות לילדים מאת גולן חלימה. תודה על ההאזנה, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי!